אני רוצה לשתף אתכם בסייעתא דשמיא בדברים שעברנו בעזרת השם במשך השבוע. אתם, אני מניח, תהיו שותפים לזה ותשמחו בזה. אז בעזרת השם, ירצה השם, ורק בחסדו יתברך, השיעור יהיה לכל הבקשות שתבקשו בעזרת השם, ימלא השם לשלוט בכם טובה, ובכלל זה לרפואת ענת בדינה, הצלחת מיכל, הצלחת מיכאל בן אורלי אורה ואליהו בן שרה שבוא לארץ, זיווג לשמחה בת יעל, יונתן בן יעל, לישן בן יעל, בנימין בן יעל אסתר וליאורה מזל בת יעל אסתר, מור בת ענת זיווג ונועה בת יהודית והצלחת משפחת בן שושן וכל מה שתזכירו אחים יקרים. עם קדושים, בנים של מקום, אנחנו נמצאים שבועיים לפני ראש השנה, ודיבר הרב שישב לפני כן וצריך על העניין הזה שצריכים להיות מוכנים לקראת ראש השנה. אי אפשר ללחות, אי אפשר ללחות לראש השנה ככה. צריך הכנה מוקדמת, צדיקים, בכל יחידת קומנדו שלא תהיה, מלמדים אותך שאתה צריך להתכונן ולהכין את עצמך לקראת שעות של קרב, לקראת שעות של אמת מה שנקרא. זה לא מובן מאליו, הרב שמעון השם ישמור אותך, שתזכה להגיש כוס תה למשיח בעזרת השם. הרב שמעון מז'אן השם ישמור אותו, הוא מהקומנדו, הוא קומנדו רוחני, הוא באצבע קטנה, כל מה שאנחנו עושים בקומנדו הגשמי והצבאי, הוא באצבע קטנה, בעבודת השם המתוקה שלו, מקפל את הכל, כי זה עם ישראל. מכל מקום, אחים יקרים, צדיקים, השבוע הזה שעבר עלינו לטובה, אני החלטתי לנסוע לצפון לקרבי צדיקים ליומיים להיות שליח שלכם. בפירוש אמרתי בכל קברי הצדיקים שהייתי שאני שליח של כל המשתתפים בשיעור במוסיוף שלי לכל עם ישראל, ובפרט לאלה שגם צופים בנו בארץ. אמר לי הרב מז'אן שיש איזה 15,000, 16,000 צופים. כשליח שלכם עמדתי על הציונים אחים יקרים וביקשתי מהצדיקים עליכם, על עם ישראל, עלינו. הייתי בהתחלה בגיל העליון בצפת ברבי ישמעאל כהן גדול, תכף נדבר ונספר, בן אישה בשמעון השזורי בשזור ושמעון בן אלעזר ברשבי, בעל יסורים רבי מאיר חברון, פנחס בן יאיר, יהודה בר אילאי, רבי יהודה בר אילאי, בניהו בן יהודדה, יונתן בן עוזיאל בעמוקה, חוני המעגל, אבא חלקיה, חנך ובא, זה עשיתי ביום אחד, ואני אומר לכם שגמרתי את היום, לא ראיתי את הכביש שחזרתי חזרה. זה יום עם המון המון, המון המון סיפוק ודאי, ללא ספק, אבל זה, השם ישמור אתכם, זה גוזל המון כוחות, זה מתיש וחם מאוד היה, וישנתי עתלית אצל משפחת בן שושן, השם ישמור אותם, יש להם איזה חידה, נתנו לישון שם. קמתי בבוקר לעשות סליחות בארבע בוקר עם הציבור יקר שם. זה ציבור יקר, בית כנסת בן שושן. מה הם מתכנסים בבית הכנסת בשבתות ובמועדים. ובחודש אלול, בארבע לפנות בוקר, ארבע וחצי, סליחות ודבילת ותיקין, כל חודש אלול. ספירת העומר, כדי להגיד את הספירת עומר בזמנה, תמימות, מתכנסים להגיד את זה. כל שאר השנה בית כנסת סגור. ציבור מתוק מדבש. אני אבוא בדרך ואחרי זה ואומר לך, אתה נותן נשגע למזוזה, מתכופף כדי לכבד את בית השם שאתה נכנס, שני צעדים אתה עושה קדימה, יש שטיח, מי שבא ברוך הבא. כמה נעים, כמה נחמד. אני מגיע, לא מכירים אותי, מיד מגישים לי כוס קפה. איזה טעם של גן עדן, איזה מתיקות. והתחיל את הסליחות. והיה שם שליח ציבור יקר שתקע בשופר. מה אני אגיד לכם צדיקים? כל הלב שלו היה בשופר. אתה מרגיש את הלב בשופר. אחר כך בסוף הם ביקשו ממני לפני הלב שבח להגיד כמה מילים. להגיד כמה מילים. מי, מה, מה, כן, יגיד הרב כמה מילים. טוב, אז אמרתי להם, שתדעו לכם שמה שאתם עושים עכשיו זה דבר גדול בעיני השם, נכון הרב זיסר? גדול בעיני השם. אולי רב אחר היה נכנס ואומר, מה קרה לכם? איפה כל התפילות כל השנה?
לא, התכנסתם חודש אלול כולכם, באתם לבית השם, 4:30 בבוקר להגיד סליחות, מה שבכל השנה סגור בית הכנסת. זה נפלא ויפה לפני השם, אין לכם מושג מה אתם עושים. אמרתי, אני שומע פה את האנשים, שומע את המשטיח ציבור, את קיית השופר, אשריכם הטוב חלקכם, אין לכם מושג. אני אגיד לכם, היה נגן אחד, היה מוזיקאי אחד גדול, עולמי, בעולמי, שם עולמי. החליטו שלפני שהוא הולך לבית עולמו, כבר מבוגר, הם יצמידו לו ביליוגרף. ביליוגרף זה חוקר את חקר החיים. הוא עורך ספרים וחקר החיים של האדם. יצמידו לו עד מתי שיעזוב את העולם. כמה נשאר לו לא יודעים, לפחות שנתיים הם מחליטים להצמיד. הייתה אגודה, נותנת לו כסף, אתה הולך, נצמד אליו. רושם מה שהוא עושה, מה שהוא אומר, מה שהוא מדבר, מטפס על הקירות, מה שהוא אוכל. הכל אתה רושם, מצלם, מתעד, שיהיה לנו ספר לכתוב עליו. שנתיים ימים הוא לא מפסיק לעקוב אחריו, נלווה אליו, כבר מילה אנציקלופדיה. יום אחד אומר לו, המוזיקאי הזה אומר, תקשיב, אני שבוע הבא, אני רוצה לשמוע, יש איזשהו קונצרט, יש איזו מנגינה שאני רוצה לשמוע בערך איזו שעה שלמה. אני למדתי עם התלמידים שלי את המנגינה, אני אומר לך, אני רוצה אבל להקשיב לבד, לא רוצה אותך לידי. לבד, אני רוצה להקשיב, ליהנות מהשעה שלמה, תעזוב אותי. אמר, אני מתחנן לפניך, אני אקבל מזכורת, חבל שיורידו לי, אני אהיה כמו זבוב על הקיר, לא מדבר מילה, אני רק רוצה, מה אכפת לך? אמר, אם תהיה בשקט, אין בעיה. ישב כמו זבוב על הקיר, כך אני מספר לחבר'ה בבית הכנסת של משפחת בן שושן, אנשים יקרים, אמרתי לכם, באו לחודש אלול, כל יום בחודש אלול, 4:30 סליחות, אחר כך בתיקין. אחר כך לא תראה אותם. אבל ככה, במועד, בשבת כן, ובספירת העומר. בקיצור, הוא יושב לשמוע, והוא, זה שרושם את קורות החיים, יושב בשקט. והוא מתענג, 200 כלים היו בתזמורת הזו, 200 כלים היו בתזמורת הזו. והוא מקשיב ומתענג במגרע התזמורת אחרי שעה, הוא בזהירות ניגש אליו, אומר לו, נו, איך היה, נהנית? הוא אומר, נהניתי מאוד. אבל היה חסר כלי אחד. הוא אומר לו, מה היה חסר? אמר, היה חסר כלי אחד. אמר, יש 200 כלים בתזמורת, ואתה אומר לי שהיה חסר כלי אחד? הוא אומר, כן, היה חסר כינור אחד. הוא אומר, אתה יושב בבית, אתה לא באולם, אתה לא ספרת. איך חסר? הוא אומר, תשמע, 14 כינורות, אבל ניגנו 13. הוא היה המום. לא הבין מה קורה. אמר, אני אלך לבדוק את זה. הלך, התקשר לכל ההפקה שיוציאו את ההופעה הזו, לתזמורת, למנצח, לכולם. אומר, תגידו, תעשו טובה, אני מבקש לכם, אני אשלם כמה שתגידו לי. אני רוצה לדעת כמה כלים היו בתזמורת. אמרו לו, 200. אמרו, כמה תופים? 4 תופים. וחצוצרות? 8. ופסנתר? 3. וככה, וכמה כינורות? בוא, השתתקו שנייה אחת. נו, כמה כינורות? אמרו אותו, כינורות, היה צריך להיות 14, אבל היה כינור אחד שהיה חולה, לא הרגיש טוב, קורונה, לא יודע מה, הוא לא הגיע. היו 13 כינורות. הוא היה עמום. חזר אליו, אמר לו, תגיד לי, איך אתה עלית על זה שחסר כינור אחד? 200 כלים. אמר, אני כתבתי את המגינה הזו. אני כתבתי אותה. ואני לכל כינור וכינור נתתי תו אחד, שינוי קטן של תו אחד. ככה, שיהיה שונה קצת. אני שומע את הראשון, את השני, את השלישי, הגעתי לעשירי, 11, 12, 13, אני מחכה ל-14, הוא לא נמצא. אני לא שומע, משמע שהוא לא נמצא. אומר הקדוש ברוך הוא, בחודש של אלול צדיקים, יש לי מיליארדים של כלים בעולם, מתזמורת לא של 200, של מיליארדים. אני מחפש עכשיו את הניגון, את כל אחד ואחד מכם. לא באת? אני מרגיש שלל. מה, בן אדם, מה לך נרדם, קום בך? עם אפס רובה, כן. תן, כן, נכון, נכון. תן,
יפה, תן לכל אחד לעשות את זה, תראה איך כל אחד עושה את זה בניגון שלו, בכינור שלו. יש כאלה שכשאומרים, אם אפס רוב הכן, אתה מוריד דמעות. אתה לא יכול לעמוד בזה. אתה נזכר באברהם אבינו, בעקדה, אתה לא... כל אחד יש לו את התו שלו, את המינון שלו. זה העניין הזה של המנגינה הכללית של עם ישראל. חסר אחד, אנחנו מרגישים את זה. למה? כי מי שכתב את המנגינה הזו, ואת המנגינה הזו אי אפשר להפסיק, בורא עולם בכבודו ובעצמו. לכן יהודי לא יגיד, מה אני, אם אני לא באתי, מי ישים לב, הגבאי לא ישים לב, כוס תה פחות, כוס קפה, לא, תבוא, תקום בחודש אלול, תתאמץ, הקדוש ברוך הוא אוהב את זה, יהיה לך מאמץ, תקום. אמרתי להם את זה, באו חשן למחרת, הופיעו עוד כמה, סיפרו לחבר'ה, מה, אני אשן עכשיו, הצליד שלי לא יהיה בבית הכנסת, אני מגיע גם כן לבית הכנסת. אחים יקרים, משם נסענו, באו חשן, לטבריה למחרת, נסענו לרבי עקיבא, לרמח"ל, לרבי חייא ובניו, לרבי ירמיה. אתם יודעים, רבי ירמיה, אנשים לא יודעים איפה הציון שלו. יפה מאוד, במלון, באשריך הצדיק, בחצר של המלון. לפני 80 שנה זה היה שדה, שדה עם קצת אבנים, מגודר עם קצת ברזלים, זה היה הציון של רבי... רבי ירמיה, הארי הקדוש גילה אותו. רבי ירמיה הוא אחראי על הפתקים, הוא מכניס את הדברים, את השאילתות. הוא הפתקים, התפילות מגיעות אליו, הוא מכניס אותם. זה לא סתם, היינו שם, ברמב״ם היינו, רבי מאיר בעל הנס היינו. ובאשלה הקדוש, האשלה הקדוש, כן, רבי ישעיהו בן רבי אברהם אורבי, זכר צדיק לברכה, נדבר על זה, תפילת אבות על בנים. רבי חייא בנה אמרנו, רבי יוחנן בזכאי, אליעזר בן הרקנוס, יהושע בן חניה, רבי יוסי כהן גדול, רבי שמעון נתנאל, רבי עזר בן ערך, רב אסי ורב עמי, עמדתי שם בשמכם צדיקים, ככה אמרתי לצדיקים, אני עומד פה צדיקים, אמרתי להם ואני מייצג את מתפלא הבית כנסת היקר הזה של מוסיוף, את אנשים שמשתתפים בשיעור, את כל אלה שצופים בשיעור האלפים, וכשעשיתי את ההקפות במקום שאפשר להקפות, מזמור, כן, מזמור, כן, ההקפות שאנחנו עושים, במזמור שאנחנו עושים, כל השם אמר, ולא יודע, כוח הדומה, אז הייתי אומר להם, צדיקים, תחשבו עכשיו ש-15,000 אנשים איתי. אני, איך אני יכול להביא את כולם? אני לא תיאמתי את זה. בדרך כלל אני הולך עם האברכים של הכולל, אנחנו מארגנים לנו איזה שימוש שיתרום לנו את ההסעה, את הנסיעה, את הדלק, גם איזה ארוחת צנועה, יושבים אחר כך על שפת הכנרת, ואוכלים ומתפללים על עם ישראל, אני עושה את זה פעם בשנה. פעם הלכתי לבד. הלכתי לבד עם הרבנית שלי, השם ישמור אותה. ועמדנו בתפילה, היא הצגה את הנשים, אני הצגתי את הגברים, השם ישמור אתכם יומיים, יומיים שלמים. איך אמר העבר שמעון, איזה סיפוק, אבל איזו התשה, אני נגמרתי. ועכשיו אני אספר לך פחות או יותר מה היה. אני ביום חמישי נסעתי לתת גם שיחה, לא עליכם, אזכרה לאישה מיוחדת במינה. מי תיאם לי את זה? הרב שמעון מג'אן. הוא חיפש אותי יומיים, לא מצא אותי, גם הם חיפשו אותי לתאם את המקום וזה, אומרים מקשר מלך, ואני בטלפון לא רואה שאף אחד מקשר. מסתבר מה שאני כשנמצא לציון, הטלפון לא עובד. איפה שהייתי בציונים, הטלפון לא עובד. אין קליטה, אין תפיסה, אין שום מיסוך. הצדיק ממסך את הטלפון. עכשיו רוב היום אני לפני היה צדיקים, אף אחד לא קולט אותי. לא קולטים אותי. ואני אומר, לא יכול להיות, זה לא מופיע. אומרים, כן, נתקשרנו, זה לא מופיע בצג. חבר'ה, זה לא דמיונות, זה זיכרונות, אני ראיתי את זה, זה פשוט ככה. כשהייתי מתרחק מהציון ומתחיל לנסוע בנסיעות, פתאום אני אקבל טלפונים. אבל בציון אין, לא היו טלפונים, אין, לא, והתקשרנו אליך בשעה זו וזו, אני יודע איפה אני, באיזה ציון אני נמצא. מכל, השם, הנה, הרב שמעון נועד. הם התקשרו אליו אפילו, להגיד לו, תשמע, הוא לא, מה יש לו זה? הוא לא עונה לנו. ואחר כך אני חזרתי אליו שכבר הייתי ביום שבו כבר סיימתי את הקברי צדיקים. אז אני רוצה שתדעו צדיקים. הייתי בקברי צדיקים בשמכם, ומה שאני הולך לעשות זה יחד איתכם להתפלל כמה תפילות ולספר לכם מי היו הצדיקים האלה, ואתם תבקשו על עם ישראל, אנחנו לא נסיים את זה בשיעור אחד. יהיה לנו עוד שיעור ואולי עוד שש שיעורים לפני ראש השנה, אם ירצה השם בלי נדר, אבל נגיע לכל הצדיקים שהיינו, כדי שאתם תעמדו בתפילה יחד איתי, אז הייתם, אפילו שלא ידעתם, זה הכל רוחני, שלוחו של אדם כמותו. מכל מקום עכשיו, אמרתי בשיעור הזה, אנחנו נשתף אתכם.
ותדעו לכם צדיקים שהכוח של התפילה הזו היום בתקופה שלנו, בדור שלנו, זה כוח של חיים, כי לא נשאר עוד הרבה זמן, ואין לנו להישען אלא אבינו שבשמיים, וצריכים לעורר את כל הצדיקים, ישני חברון, את האבות, כדי להתפלל על עם ישראל, אוי מי יחיה משמואל, מה השנה הבאה, מה השנה הקרובה, מכין הקדוש ברוך הוא לעולם. אבל עם ישראל צריך לדאוג, כי לא עם ישראל. ועם ישראל הוא בחורו של הקדוש ברוך הוא, בני בחור ישראל, ממלכת כהנים קדוש. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו וישמור עלינו מכל משמר. כי רק הקדוש ברוך הוא יתגדל ויתקדל שמו של הקדוש ברוך הוא שאנחנו אומרים בקדיש לימים האלה, שכל כוחי ועוצם ידי יתנפץ ונצעק לאבינו שבשמיים, אבא רק אתה תציל. ואז יתחילו מהלכים שהגויים, הגויים ישתחוו ויגידו, אין, זה משהו לא מובן פה. יתגדל ויתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא. אמן! אמן! בתקופה הזו עוד מעט עלינו טובה. ואנחנו נראה את זה בחוש. העניין הוא כזה, צדיקים, שמי שקרוב לקדוש ברוך הוא, מרגיש פחות או יותר, מרגיש, מי שמאוד רחוק ועוטפים אותו חלילה כל מיני עבירות, יש מסכים שהוא, מה אתה מדבר? על משיח, על גאולה, על גוג ומוגוג, תן לאכול פיצה, עזוב, תן לאכול פיצה, תן לי סטייק פה, ארמוגר וזה, תן לעשות חיים, ניסע לאיטליה, ניסע לפה, חבר'ה תתעוררו. לא יעוזר כלום. הקדוש הוא יצטרך להעיר אותנו. כי הקדוש הוא לא יוותר על אף אחד מעם ישראל, אחים יקרים. לא יוותר על אף אחד מעם ישראל. אנחנו בניו רחומיו. מכל מקום הייתי בהשכרה בנתניה. אישה יקרה, נפטרה, שנה לפטירתה, מרגלית בן יונה חממה. אני בטוח שעכשיו הבנות שלה שומעות את ההרצאה, כי הם באו דרך ההרצאה, התקשרו לרב שמעון משאל, והוא תיאם בינינו, ואני אמרתי להם, שמעתי, שהתקשרה אליי, אנחנו יומיים מחפשים אותך. אמרתי, אני לא רואה את זה בצד, אני דיברתי קיצור, תני לי קצת פרטים על האמא. אני עמדתי בצד, והתחלתי לרשום את הפרטים, דמעות בעיניים. קוראים לה אמא מרגלית, והיא סיפרה לי על האמא דברים אחים יקרים, איזו מרגלית איבד הדור הזה. האישה הזו, אישה צנועה וחסודה, אוהבת את השם, הרופאים לא נתנו לה, 6 חודשים לא נתנו לה. הקדוש ברוך הוא נתן לה 20 שנה. אין עוד מלבדו, השתבח שמו. הוא רופא חולים, הוא מחיה מתים, הוא נותן את החיים. הרופאים אמרו, 0.5 שנה אין לה לחיות, 6 חודשים. נתן הקדוש ברוך הוא 20 שנה. ולמה? אני אמרתי את זה בשיחה. כי היא לימדה את כל מי שהיה סביבה איך מודים לקדוש ברוך הוא. איזו אישה. אני ראיתי, רשמתי את זה. מרגלית רשמתי. מרגלית בת יונה חממה. אז רשמתי שהשם מרגלית זה מם. מם זה מיוחדת. רש זה... הנה רשום פה לפניי, הנה. מופלאה, המם. ורש רגישה, וגימל זה גיבורה, ולמד לבבית, יוד יקרה, וטף זה תורנית. מרגלית. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מרגלית לפני 3,300 שנה. תתגעת דורות הייתה בבית גזב. תבוא עכשיו לבורסה ברמת גן, ואני הייתי עם ראש הממשלה בבורסה ברמת גן, עליי הבטחה על ראש הממשלה כמו שיש הבטחה על היהלומים שם. זה לא יאמן. איזה מכשירים ואיזה זה, אנחנו בשר ודם שולפים שם הכל, מכונות הכל, ויראו לו יהלום, איזה יהלום שם, מוסתר, לוקח כמה, איזה 4 שעות לפתוח את הכספת כדי להוציא אותו, הכינו מראש, ואמרו לו זה יהלום, אתה קונה בו כמעט כל תל אביב, כי חצי תל אביב אתה יכול לקנות בו, איזה יהלום, זה משהו מיוחד אומרים. אני הסתכלתי, מה ראיתי אבן קטנה, לא מבין בזה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מרגלית שהייתה בבית נזב תעדות. תבוא עכשיו ליהלומן הכי טוב שיש שם, עם הלב הכי טוב, תגיד לו, תעשה לי טובה, תן לי את היום, את היהלום הכי יקר שיש לך. מה הוא יעשה לך? יגיד לך, תעוף מפה לפני שתהיה לך סתירה. הקדוש ברוך הוא לא ככה. לקח את היהלום שלו ונתן לעם ישראל. מרגלית נתן לו. אבל הוא שתל בכל הדורות שלנו כמה מרגליות, אחת מהן זו האישה הזו.
היא הייתה בסוף חייה, כבר לא רואה, היא הייתה כותבת יומן, הם פתחו את המחברות, נבעלו, בידיים רועדות היא כותבת. בורא עולם, תודה על זה שנתת לי מאור עיניים, תודה שהיום אכלתי, תודה שהיום נשמתי, תודה ריבונו שלם שיש לי ילדים, תודה שיש לי חתנים, תודה שהתפללתי, צריך להתפלל היום, ריבונו שלם, תודה ותודה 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 ותודה. היא רבע אדם, היא כלום, כבר לא נשאר מנה, תודה ותודה ותודה ותודה. את זה 20 שנה רצה הקדוש ברוך הוא. יסוד ושורש, יסוד ושורש העבודה, הוא היה ככה נוהג ככה. יסוד ושורש העבודה היה נוהג ככה, שעל כל דבר היה אומר תודה. ובאו אליו בשמיים, הרב זיץ, ובאו אליו בשמיים, נכון הרב שמעון, ובאו אליו בשמיים, אמרו שאנחנו שמחים בעבודת השם שלך. היה קוסטם, יש לו לשתות, אני אומר, בורא עולם, תודה רבה שנתת לי קוסטה. בורא עולם, תודה רבה שהרב שמעון מז'אן הצדיק הביא לי קוסטה עכשיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואי איזה טעם. שם חסדו ידעו לשם חסדו, ידעו לשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, כי הזביעה נפש שוקקה. אבא, אוהבים אותך, אבא! אבא, אבא, אנחנו עושים משיח, בית מפגש, גאולה, אבא! אוהבים אותך, אבא, כל הכבוד. גמרנו, אבא, די, די. אבא, סגור את הבסנה, די, תהפוך את העולם על הגויים, על מה שעשו 2000 שנה. תרים את עם ישראל שכולם יראו מי אנחנו, מה אנחנו שווים. תביא את המשיח, די, לא נשאר עוד הרבה זמן. מי יגד עלינו? מי? על מי נשאר? תראו מה קורה. פחד פחדים. אני לא מקשיב. מעדכנים אותי בו ושם. מה? לא יכולים לראות. למה? מגיעים עד הגדר, שולפים, נותנים שם ירחם, נותנים יריה בראש של חייל, ואף אחד לא עושה שום דבר. לא, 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 לא. מכילים את זה. אנחנו צריכים להכיל את זה. בעזרת השם, בסוף השיעור נגיד, תזכיר נגיד פרק תהילים לרפואתו בעזרת השם, השם ישמור אותך. מכל מקום, התקשרה אליי משפחת גבאי היום, בצהריים, היה לי חלישות דעת, אמרתי, מה אני אבוא עכשיו בשיעור, אספר כל מה שעשיתי עכשיו יומיים, לא אכלתי כמעט, לא, אבל זה היה כמו שהרב שמעון אמר, זה היה סיפוק, הבנתי שכל הציבור איתי, בהקפות שאנחנו עושים, תכף נקרא לכם את התפילה שהתפללנו שם. אז התקשרה משפחת גבאי יקרה, אני שומע בלי עין הרע, ילדים ככה ברקע. אני לקחתי טלפון לרב שמעון, התקשרתי, אגיד לך שאני אנחנו כל כך נהנים מהשיחות שלך, מהשיעורים שלך, מחכים, מחכים. אמרתי, וואי, זה היה בדיוק במקום. למה? כי זה מה שעשיתי שם. הצדקת הזאת, תעזוב שישה ילדים, תיסע לקברות צדיקים, היא לא יכולה, יש לה ילדים לטפל. אני הייתי שליח, אשתי הייתה שליחה שלה. וכהנה וכהנה יש בעם ישראל רבים, בחורי ישיבה, יושבים לומדים עכשיו, יכלו לעזוב את הבית מדרש וייסעו לשקבל, אני שליח שלהם, הרב זיצר, אם הוא היה יכול היה בא איתי, אם הוא לא בא איתי משמע שהוא לא יכול, אז אני הייתי שליח שלו ושל הרב שמעון, יעזוב את כל המקום, והרב יעקב וכדומה, אפרים השם ישמור אותו וכן לדר. אז תדעו לכם שאני להתראות נשמה, השם ישמור אותך צדיק, השם יברך אותך, מכל מקום צדיקים, זהו, אני אצליח לכם, ותכף נגיד לך מה עשינו. אז כל המתפלים, המשתתפים בשיעור, כל הצופים, אמרו לי 15,800, אני לא יודע כמה שיש, כמה, וכל עם ישראל למעשה, כל החברי כולל שלי, האברכים המסולמים פס בכולל שלי, ספרה דחיה, ספרה דחיה, ספר החיים. אני נסעתי גם בשבילהם, ועל מה לא ביקשנו, על עם ישראל, על גאולה, על משיח, על חינוך ילדים, על זיווגים, על בריאות, על אריכות ימים, על כוח של תפילה, על אהבת השם, על יראת השם, על כיסופים לגאולה, על המשיח, לבית מיד, על מה לא ביקשנו? ולפני מי עמדנו, תכף אני אספר לכם. תראו לפני מי עמדנו, תכף אני אספר לכם. מכל מקום, אחים יקרים, צדיקים, השם ישמור אתכם. אני נסעתי, לציון הראשון זה היה על רבי ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל כהן גדול, שתבינו, רבי ישמעאל כהן גדול זה, הוא נמצא בשזור, מי שנוסע מהכביש של כרמיאל לצפת, לפני צומת שבע שמתחיל לטפס בעליות למירון, קצת לפני כן יש כפר שזור של דרוזים, ושם באחת הגבעות שלהם, בתוך הכפר, נמצא הציון של רבי ישמעאל כהן גדול. זה לא משחק, רבי ישמעאל גדול, המרכה, הגמרא במסכת ברכות דף זין,
אני מכיר את השיר הזה, רבי ישמעאל בגדול. הרב זיסר, תתחיל, אנחנו נמשיך איתך. תניה, אמר רבי ישמעאל, בן אלישע. בוא, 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 שב לידי, בוא, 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 אל תהיה כזה. בוא, בוא, הנה, בוא, הנה. הרב זיסר, או, איי, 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 איי. הרב זיסר, בוא, הנה, בוא, הנה. אם לא, אני בא לשב לידך. איי, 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 משה צדיק. שנזכה לאהבה שיש למורנו ורבינו, לנשמה הקדושה הזאת, הרב אילן, אילן אילן במה אברכך, שירבו כמותך בישראל. האהבה שאתה נותן, הנתינה, ההשפעה, הלב החם, הנשמה האוהבת, הייחודות שלך, יהי רצון שבור עולם יעניק לך את כל הטוב שבור עולם. חילי רצון ונאמר, אמן. מה שיש, יש לנו את זה בפרשה, את כל הטוב, ככה בפרשת כי תבוא, את כל הטוב יהי רצון. הרב זיסר, הרב שמעון נתן לי תה ולך נתן סודה. סבלי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. תודה רבה. בוא בנה, בנה, בנה. לא, תניה, אני רוצה לשמוע. תניה. תניה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע. עם גבעל דינום היום הרבי ישמעאל בן אלישע. אוי, פעם אחת נכנסתי ליקטיר כתורס, לפני ולפנים, אוי וריביסייה כסריקל, כבשם צבקות, שהוא יושב על כסרם וניסה, ואמר לי ישמעאל בני, ישמעאל בני, אוי בני, אוי בני, אוי בני. רבי ישמעאל נמצא פה עכשיו, תדעו לכם, אני לא אומר ברכייני. אמרתי לו, יהי רצון מלפניך, שיכבשו רחמיך את כעסך, ויגולו רחמיך על מידותיך, רחמיך על מידותיך. איי, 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 יהי רצון מלפניך. אני מרגיש כמו בן יחיד פה. איי, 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 רחמיך. השם ישמור אותך, תודה רבה. עמדתי על הציון פניך, הרב זיסר, השם ישמור אותך. אני אצטרף אותך לכמה שירים עוד. אם לא בשיעור הזה, בשיעור הבא, אל תדאג נשמה. הוא היה מחשמל את ילדי, היה מחשמל את ילדי ישראל בערוץ הקודש. בכל הנשמה היינו משדרים יחד משהו מיוחד. אז כבר היום אנחנו, אין את הערוצים האלה, אין את ה... בכל מקום ראי ישמעאל גדול, גדול, תכף צדיקים, תבינו. אני עשיתי שם שבע הקפות, בכל הקפה, אנא, כוח להגמיך את הפסוקים של פסוקי הקודש של המלאכים. הוא רבי ישמעאל כהן הגדול, ממנו מבקש המלאך, מלאך השם צורקות שיברך אותו. ומה אומר לו? יהי רצון. שיכבשו רחמיך את כעסיך, ויגולו רחמיך על מידותיך, ויתנהג עם בניך במידת הרחמים, יתגרס להם לפני שלו את הדין. אנחנו מבקשים בורא עולם, ריבונו שלם, יגלו רחמיך עלינו, בשנה הקרובה שתבוא עלינו. ותיכנס לנו לפנים משורת הדין, ברור שעולם, אנחנו מתחננים לך, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו בשר ודם. אנחנו בשר ודם, אלמלא כוח היצר, אלמלא כל מה שקורה בעולם, עם כל ההשפעה הנוראה של תרבות המערב הקלוקלת הזו. ביב, ביב, ביב של תרבויות זורמת ככה באוויר אל עם ישראל. אז אנחנו תמיד היינו איתך ותמיד נשאר איתך. מכל מקום, אחים יקרים, הוא נענה לי בראשו, המלאך נענה לי בראשו, אומר רבי ישמעאל כהן גדול. ורש"י אומר, כמודה בברכותיי ועונה אמן. רבי ישמעאל כהן גדול, אתם צריכים להבין מהו. אנחנו תכף נקרא... מה? מה? אמן? אמן. הוא אמר, כי הוא נענה לו, עשה ככה בראשו, כי מישהו אומר אמן. אל מלך נאמן.
אל מלך נאמן. אלך מנהל, מסכים איתו, מסכים איתו צדיק, הוא הסכים איתו. נו, תגיד, תגיד, תגיד אתה, תגיד צדיק. לא, אתה יודע נשמה, יש לך, יש לך נשמה חזקה, בוערת, בוערת השם ישמור אותך, באהבת השם. מה זה אמן? אמן, אל מלך נאמן צדיק, השם ישמור אותך. שריך, גם זה, יפה מאוד. מכל מקום, רבי ישמעאל גדול, תראו מה הוא כותב, יש פה תפילת של רבי ישמעאל גדול, שקראנו אותה לציון בשם כולכם, בשם כל עם ישראל, בשם הצופים היקרים, בשם משפחת גבאי, ובשם כל אלה שמאזינים לנו, אני לא אומר לכם סתם, אמרתי לציון רבי ישמעאל, לכל הצדיקים שהייתי שם, אני בא בשם כולם, עכשיו 15,000 איש מקיפים את הציון, תיקח את זה בחשבון צדיק, ועם זה תעלה לכבוד השם יתברך, ותלמד זכות על כל אחד ואחד מעם ישראל, ותכניס את התפילות שלהם אל בורא עולם, ושבעזרת השם כל מי שצריך זיווג, רפואה, חינוך, בריאות, פרנסה וכן הלאה, הכל יינתן לו בעזרת השם. לכן צדיקים, עכשיו אתם תכננו על בקשה אחת, בקשה אחת בעזרת השם, שמאוד חשובה לכם שתתקיים, מי בזיווג, מי רפואה, מי פרנסה, מי חינוך ילדים, רק אחת שתראו בעזרת השם איך בכוח הצדיקים, קדושי עליון הקדוש, הוא משפיע עלינו טובות. בראל מניצה. רפואה שלמה, נכון צדיק, אמן. שימו לב מה הוא כותב פה. אמר רבי ישמעאל, כל האומר בקשה זו בכל יום, פניו מזירות ואמתו מוטלת הבריות, וכל החלומות שלו מעוגנים, ותורתו תהיה משתמרת בליבו כל ימי חייו, ועוונותיו, עוונות נעוריו נמחלים לו, וניצל מיצר רע, מלשון רע, מכל פגע רע, מחיות רעות, מליסטים, מנחשים מעקרבים, מרוח רע, משדים, מזיקים, מכל אויבים אסונים אותו, והרוויח במסע ומתן שלו. וכן אמר רבי ישמעאל, אני ורבי עקיבא הערבים אנו שיהיה לו חלק טוב בעולם הבא, ככתיב להנחיל אוהביו יש, אוצרותיהם המלא. זה רבי ישמעאל, כהן גדול, מבטיח. ואם הוא מבטיח, הוא עלה, הוא, חבריו אמרו לו, תעלה לראות אם יש גזירה של 10 הרוגי מלכות. הוא תאר את עצמו, התעטף בטלית ותפילין, ועלה לשמיים. אמר את שם השם מפורש, ורוח נשאה אותו כלפי שמיים. פגש לו המלאך גבריאל. אמר לו, מה אתה עושה פה, ילוד אישה, מה אתה עושה פה? אתה הוא גבריאל, אתה הוא אישה כהן גדול, שהקדוש ברוך הוא מקלס, הוא משמח בך כל היום? אמר, כן, אני הוא. אמר, תשמע, מה הולך? מה קורה למטה? יח שימה, מה? האומה הרשעה הזו גוזרת, אומר, ראיתי מאחרי הפרגות, שמעתי שנגזרה לעשרת הרוגי המלכות למות. אמר, למה? אמר, בגלל מכירת יוסף. אמר לו, מאז עד היום לא מצא הקדוש הוא לפרוע את מכירת יוסף דווקא בנו? אמר, תסדול לך חייך, שמאז השבטים עד היום לא היו בדור 10 מיוחדים כמוכם, ולכן בדור הזה הקדוש הוא החליט לפרוע, לקחת את הפיראון הזה. שמע את זה ככה, הסתובב אנה ואנה ברקיעים וירד למטה להגיד לחבריו, גזרה היא מלפנינו. הקדוש ברוך הוא גזר את זה. אחים יקרים, רבי שמעון בן גמליאל, תפסו אותו את שיבון גמליאל, רבי שיבון גמליאל, ורבי ישמעאל כהן גדול תפסו. והם מתווכחים ביניהם, מי ימות ראשון? אומרים לקלגס שמה, לתליין, תהרוג אותי ראשון, אני לא רוצה לראות ברבי שמעון בן גמליאל חברי שמת. ורבי שמעון אומר, תהרוג אותי ראשון, אני נשיא בן נשיא, עד דוד המלך, תהרוג אותי. וישמעאל אומר, אני כהן גדול בן כהן גדול בן אהרון הכהן, תהרוג, לא רוצה לראות, וככה, אומר, תעשו גורל ביניכם. עשו גורל, נפל על רבי שמעון מגמליאל. ולקח את התליין את החרב, ובאבחה אחת ככה הוריד לו את הראש. ולקח את ראשו רבי יוחנן, רבי כהן ישמעאל כהן גדול, והיה מגפף ומלפף את ראשו ככה. איזה תקופה זו הייתה, תבינו צדיקים. ועשרת הרוגי המלכות, אנחנו קוראים את זה, אנחנו, אין מי שלא מוריד דמעה. והוא, כשראתה הבת של הקיסר את יופשו של רבי ישמעאל כהן גדול, אמרה לאבא שלה, תעשה לי טובה, יש לי בקשה. מה? אל תהרוג אותו. אני רוצה לראות ביופיה כל יום. היה לו, הוא היה אחד משבעה אנשים יפים בעולם. תעשה פנח, כמו מלאך השם היה. אמר, אני לא יכול, יש פה גזירה, אני חייב להוריד, להרוג אותו. אז תיתן לי את אור פניו. תוריד את אור פניו והפנים שלו. וככה עשו, כשהגיעו לתפילין, הוא צעק, רבי ישמעאל גדול צעקה, הזדעזעו כל הרקיעים. הוא צעק צעקה נוספת, כיסא הכבוד הזדעזע. וכשבאו מנחה שרת, להגיד לבורא עולם, זאת תורה וזכרה, רבי ישמעאל גדול, מה קורה פה? אמר, גזירה היא לפניי. יצא בת קול, אמר, אם ישמע קול אחר, אם ישמע קול אחר, אני הופך את העולם לטוב ובואו. לטוב ובואו.
רבי ישמעאל גואל גדול, בשזור, עשינו את הקפות. על האמא, על ההורים. התקלת אותי הרב שמעון, השם ישמור אותך, הבטחה זו הבטחה. ואנחנו לא מתקרבים להאריך עד 10:30, כי יש סליחות, בארבע בוקר קמים. אז את התפילה של רבי ישמעאל גואל אנחנו נקרא בשבוע הבא. אבל אני אקרא את הקטע הזה שהתפללתי, התפללתי בקטע שוב במשמכם, על רבי, על הציון. למעשה על כל הציונים. שלום עליך אדוני הצדיק, רבי ישמעאל גדול. שלום לך ושלום על משקפך. שלום על נפשך, התורה והתורה. אשריך זכית ללכת בדרכי ובצרכך, ולעובדו יורה אותו, ועשית מצוות ומעשים טובים. על כן זכך, גדול זכך, והקדוש ברוך הוא ישיך יחיש תחייתך. וימהר עמידתך ונזכה, ונחיה לראות פניך המאירים והמזהירים כזוהר הרקיע. וזכותך תעמוד לנו, ותחתך מגן בעדנו. ותהיה נשמתך צרורה בצור החיים והשלום את אדוני אלוהים, את השם אלוהים. יעלוז חזי בחבזור ירלו ונשקובתם, רנו צדקים באדוני לשרים מבה תהילה. אור זרוע לצדיק ולשל שמחה. בשם כולם קראתי את זה. בשם כולם, אחים יקרים, והזכרתי את זה כמה פעמים. ריבון העולמים ואדוני העולמים, אב הרחמים, גלו על ידך שאנחנו בשר ודם, אנחנו יכולים לכוון ולאחד ייחודי שמונך הקדושים, ההורים לחלל ולשחלל להשתלחות צבעי צדקים. וגם אין אנחנו יודע שורשי הזיוויים ויחודים מעמידות הקדושות לדבקה נפשה בנפה ורוחה ברוחה. על כן באתי, יהי רצון לפניך. אדוני אלוהינו ואלוהינו, שתהיה חשובה ומקודת צוותי לך ביתנו נצק והצדיק, אילו כי הבנו וכירנו כדים, וזיווי עמידו קדושים ודבקות נפשה בנפשה ורוחה ברוכה להציל עננו רוח טהרה וקדושה, רוח דעת ויראת אדוני, ותעורר נפש הצדיק, רבי ישמעאל גואל גדול להתפלל עלינו, ולהמליץ טוב בעדנו, ויתעורר רחמים גדולים זוכרני בזיכרון טוב מפניך, ונזכה לטובה ולברכה, לחסד ורחמים, לחיים טובים ולשלום, יראה אבל, יתעטר נפש הצדיק רבי ישמעאל גדול ודעה ואזלה ואזגה ושתת על גבי אבן נבחי חברון וליד הלוך זאתה ובתה ואנה ואין בצלם מתחנן באיש אתה להתחבר ומתעטרה בצלת זאתה ואבן ותעול ואין פתחה נגד עדן ודעה לרוך עבור חסיני ותעטר ודעה נשמה נשמה עד ולכות שבריחו וכולו מה נחמה עליי וחזקות שבריחו עלן בגין נהום ובגין זכות עדן כולו צדיקה וזכו לי מידת כבוד הילה ונחו לקשר גישה הילאה, כשרה קדישה, כשרה ממנותה, ועוד שבריחו יריק עלן וחן ממפה. תנחלה וכולם כולה בחן ודשמי רבה. אנא אבינו מלכנו אבינו אב החמם. עשה למען שמך הגדול ולמען זכות אברהם, יצחק ומשה, יעקב משה ואהרון, ואהרון ויוסף, ודוד ופנחס ושלמה, למען זכות הצדיקים וחסדים, ולמען זכות הצדיק רבי ישמעאל כהן גדול, ואת החוסן חמל וחם עליי, ועל כל בני ביתי, ועל כל באי בית מוסיוף, ועל כל המקשיבים לנו, לשיחות שלנו, ועל רבי שמעון מז'אן, ועל אילן מזור, ועל כולכם צדיקים, ועל כל עם ישראל כולו, ואת החוסן חמל לכם עלינו ועל בית ישראל, ותכננו חיים מוריקים טובים תוקים, לפרוס עלינו סוגת שלומך, ותקנני בצד זמן לפניך, ותמלא אני ברוכתך מאוד שמודות לך ותורתנו תראינו הדרך הטוב אשר נלך בו והמעשה אשר נעשה. וכאן צדיקים עשיתי הקפות במזור דוד אבו להשם. וצדיקים אני רוצה שתדעו, אני רוצה שתדעו, רבי ישמעאל קודם גדול, ללכת אליו זה לא דבר של מה בכך, זה דבר גדול. ואני כשהתחברתי לצדיק הזה והבנתי שנפשי קצת קשורה למקום הזה, לא עזבתי את המקום. ולכן באתי אליו ראשון בשמכם. הרב שמעון אמר לי, תזכיר את מה שהיה עם ההורים. אחים יקרים, יש לנו עוד 2 דקות. ההורים שלי, כשהבינו שאני חוזר בתשובה, אני לא דיברתי איתם. אני עשיתי את המהלך לבד, הייתי בגיל 28, אני ילד גדול. אבל הם לא ראו אותי בטלוויזיה. הם יודעים שבטלוויזיה, אני רואים אותי בטלוויזיה עם ראש הממשלה, אבל פתאום נעלמתי לאיזה 3 חודשים. אז אבי ככה נדרכה קצת, לפעמים אני יכול לנסוע לאיזושהי נסיעה לחוץ לארץ חשאית שאנחנו לא מופיעים בתקשורת, אבל אני מתקשר להגיד שלום. פה נעלמתי ל3 חודשים. ואז בשלב מסוים אני מרים טלפון הביתה, אני כבר נמצא בבית המדרש 3 חודשים, ואני אומר לי, אמא, אמא, שלום. הוא אומר לי, איפה אתה? אמרתי, אני בירושלים. הוא אומר, כן, אבל ירושלים, איפה? אני לא רואה אותך בטלוויזיה, איפה אתה? הכל בסדר? אמרתי, אמא, הכל בסדר, עזבתי את העבודה. אני אומר את זה לאמא, כן, אני אומר את זה לאמא שלי, בטלפון, שחזרתי בתשובה. השתתק הטלפון ואומרת לי, מה זאת אומרת?
אני לא, אתה מתוק מדבש. אתה מתוק מדבש. אתה עזנה. הקדוש ברוך הוא. לא הבנתי שום דבר. אנחנו אוהבים אותך. לא הבנתי שום דבר. הקדוש ברוך הוא. התקשרתי, אז אמרת לי, אבל לא רואה אותך בטלוויזיה, אמרתי, עזבתי את העבודה. היא אמרה לי, עזבת את השבק? אמרתי, כן. ואיפה אתה עכשיו? אמרתי, אם אני בשבת. מה זאת אומרת? אמרתי, אמא, חזרתי בתשובה. חזרת בתשובה, הרב זיסטר, השם ישמור אותך. אמרתי, אמא, כן. היא אמרה לי, תבוא מיד הביתה. אלה המילים. תבוא מיד הביתה. ניגש לרב, אמרתי לו, תשמע, מה, איך עושים את זה? זה הבית ככה, מה עושים? אמר לי, לך לשבת. מה לשבת? אתה יודע מה הולך שם? אומר, לך לשבת, לך תשמח אותם. לקחתי חלות, לקחתי יין מירושלים, ונסעתי להורים שלי. הרב שמעון, אני מקצר נשמה, כי אני לא רוצה להאריך בזה. מקסימום נמשיך בשיעור הבא. אני כל הדרך מתפלל, ריבונו שלם, תן את חני ביניהם, ורק שאני לא אפגע בהם, שיבינו שהמהלך הזה הוא גם לטובתם בסופו של דבר. הגעתי הביתה, פתחתי את הדלת, אמי ראתה אותי, התחילה לבכות. אמא שלי, התחילה לבכות. אמרה לאבא שלי, תראה מה עשו לו. ניסיתי להסביר לה, זה לא עבד. ערב שבת היה. שעה וחצי לפני שבת התחלתי להכין את השולחן, שמתי מפה שהבאתי וכדומה. הבאתי נרות. שעה לפני הדקת נרות, כי ללך לבית הכנסת שלה, בשכונה של ההורים שלי, זו שכונה חדשה של וילות, בית כנסת הולכים לשכונה הישנה, זה חצי שעה הליכה בערך. אין בית כנסת בשכונה החדשה. וילות יש, אבל בית כנסת לא חשבו. השם יעזור על עם ישראל. אז אמרתי, שעה לפני הדקת נרות, אמרתי, אמא, בואי נדליק נרות. אמרתי, בואי נדליק נרות. היא אמרה לי, בסדר. הדלקנו נרות, ואני הלכתי לבית הכנסת. חבר'ה, חזרתי מבית הכנסת, אבל זיסר, בוא שב, אני צריך אותך פה, בוא שב, אני צריך אותך, אתה רוצה שתשאיר איתי, בוא. בדרך חזרה שאני הולך, עבר זיפ וזר, אני מתחיל לשיר שלום עליכם, מלאכי השערת, מלאכי עליון, מי מלך מלכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. תבין, זה היה בדרך, ברחוב. למה אני... לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, מי מלך מלכי המלאכים, הקדוש ברוכים בשבתכם, ברכוני, ככה, ואז אני אומר, שר, ואז אני אומר, ריבונו של עולם, מה עושים, השם ישמור אותך נשמה, מה עושים, ריבונו של עולם, איך אני, יאללה, נכנסתי הביתה, לא אמרתי מילה, ראיתי שהשולחן ממש ארוך כבר, החלות והגביע וזה, אמרתי לאבא שלי, אבא, בוא נעשה קידוש, אמר לי, בסדר. הוא עזר את הגבייה, לקחתי את הכיפה שלי, שמתי על הראש שלו, הייתה מפית, שמתי על הראש שלי. אמרתי, אבא, בוא ביחד נברך. והוא התחיל. יום השישי, והלכו לו השמיים. אני עומד עמום. ואז כשגמרנו את הברכה, הרב זיסר, גמרנו את הקידוש. אבא, מאיפה אתה יודע את זה? איך אתה יודע את זה, נשמה שלי? אבא, מאיפה אתה יודע? ואז הוא אמרתי, אבא, תברך אותי. אז הוא ככה היסס שנייה, לקח לו ידיים, שמתי לו על הראש שלי, ואז הוא ברך אותי. ומה הוא אמר לי? ייתן לך אלוהים מיטה לשמיים, משמני הארץ ורב דגן שלו, יעבדו חבים, שחבו חבים. ואני מוריד, אני אומר לו, אבא, מאיפה אתה יודע את הברכה הזו? אז מה הוא אומר לי? ככה אבא שלי ברך אותי. וככה אבא של אבא שלי, סבא שלי, היה מברך את אבא שלי.
וככה סבא של סבא של סבא, זאת אומרת, עד סבא של סבא של סבא, עד אברהם, עד יצחק את יעקב אבינו, כי זו הברכה משם הגיעה. אבא, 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 אבא של כולם. אבא, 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 אוהב אותנו מכולם. השם ישמור אתכם צדיקים, השם יברך אתכם, זה עם ישראל, כמה היו רחוקים. כמה, יאללה, כמה, כמה. לפני פרק תהילים, מכילה. השם, הרב זיק, גם מי רוצה לנשק אותך? הפגזל טילרית. יאללה, תתחיל פרק תהילים, יאללה, מזמור. מה שאתה רוצה? שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמור צילך ובואך, מעתה ועד עולם. הרב שמעון, ירצו מפניך, אני מקווה שלרפואה שלמה, ל... איתמה, בראל. ברל בניצה, בעזרת השם, ובעד השם, וכל חולי עמו ישראל, בעזרת השם. הרב שמעון, אני מקווה שלא תפטר אותי עם השידור הספונטני הזה, השם ישמור אותך. חבר'ה, אני רוצה להזכיר רק שידורי הרדיו שלנו בכל הנשמה, שזה 190 שעות בכל הלשון, סליחה, אז השידורים היו בכל הנשמה. זה מופיע בטלפון 03-61-710-68, שלוחה 60, יש שיעורים של מוסייף, זה שלוחה של מוסייף עצמו, ופה מספר 60 זה השלוחה, הערוץ של, התדר שלי כביכול, ויש שם שיעורים של מוסייף ושידורים עם מאזינים. זה 190 שעות, זה פשוט לא יאמן. כדאי לשמוע, איפה שלא תמנצו, תודיעו גם לאנשים שאתם מכירים, זה מוסיף המון יראת שמיים, ברוך השם. שיש שבוע טוב בעזרת השם, השם יזכה אותנו, בעזרת השם, ונמשיך, כל ישראל, ונמשיך בעזרת השם שבוע הבא עם חלק מהדברים שאמרנו. הרב זיסר, אין עליך. אין עליך, הרב זיסר. נשארת ספונטני.